לצד המחאה החברתית נגד התקציב והגזירות הכלכליות, חשוב להציג נתון די מתעתע שממעטים לעסוק בו. בכל חודש מפרסמים ערוצי התקשורת את גובה השכר הממוצע במשק, המופק על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לשכרם הממוצע של העובדים במשק נשחק. השכר הממוצע ירד ברבעון השלישי של השנה. רובנו מניחים שאנחנו קצת מעל או קצת מתחת לממוצע, אך האם השכר הממוצע במשק ב-2012 בסך 9,022 שקלים הוא השכר שאנו מסתכרים? השכר הממוצע יוצר תמונה מטעה של מערכת השכר בישראל. הוא לוקח בחשבון את גובה השכר של כלל העובדים, אלה שמסתכרים שכר מינימום, כמו עובדי קבלן, ואלו שמסתכרים מעליו. הממוצע מושפע כמובן גם ממשכורתיהם של מנהלי תאגידים במשק, שמרוויחים עשרות ואף מאות אלפי שקלים. תודות להם, הקו שמתאר את הממוצע עולה כלפי מעלה, מעל לראשם של כלל העובדים. על פי מרכז אדווה, שלושה רבעים מהשכירים מסתכרים למטה ממנו. מדד אחר שמייצג טוב יותר את השכר של מרבית השכירים הוא השכר החציוני. השכר החציוני הינו השכר של העובד או העובדת הנמצאים בדיוק באמצע סולם השכר. מחצית מהשכירים מסתכרים יותר מזה, מחצית פחות. השכר החציוני מבטא קו שהוא הכי קרוב לשכרם של רוב העובדים במשק. חשוב לציין כי השכר החציוני לשכיר נמוך באופן משמעותי מן השכר הממוצע, והוא מהווה רק כ-60% ממנו, ועומד על כ-5,600 שקלים. טוב הייתה עושה התקשורת לו הייתה מפרסמת בכל חודש את השכר החציוני לצד הממוצע. אז בפעם הבאה שתשמעו רק על השכר הממוצע במשק ושום דבר על השכר החציוני, דעו כי מוצגת לכם תמונה מטעה של מערכת השכר בישראל.